שיעור 135, סיפורי חז"ל בעניין הכוסוב, לא יאונה לצדיק כל אובן, ובעניוני דיומה, גוי דלו עניין של פרשס עמון. בעזרת השם יתברך, שיעור 135, קל"ה. ממשיכים בשער הביטוחים פרק ד', השיעורים האחרונים, למדנו כשעושים משתדלוס ומשתמשים עם גורם אמצעי כדי להשלים את חפצנו, אז הרבי לימד אותנו שהחלש והחזק הם שווים בעשיית הדבר. כמובן שצריכים לפנות למקור הטוב, אבל צריכים לבטוח בשם יתברך שהוא ישלים לנו אם נגזר הדבר בשבילנו לטובתנו. השם כבר יזמין את הדבר שיצא לפועל על מצב הכי טוב. הרבה שלוחים למוקוים, הרבה דרוכים למוקוים, הרבה רפנים למוקוים. ואם באמת יצא לפועל הדבר שביקשנו להשתמש עם גורם אמצעי, מלמד אותנו הרבה שצריכים להודות לשם יתברך שהוא ישלים את ההשתדלות על צד הטוב ביותר, ולשליח אז צריכים גם כן להודות לו. על מה? על טוב ליבו. שיש לו לב טוב, והשם יתברך מכל הבריאים בעולם, הוא בחר בו שיצא טוב על ידו בשבילי. אז למדנו הנושא של מדרג הניסוס על ידי זכאי, שהשם מזכה לטוב שיצא טוב ממנו. אחר כך למדנו הפוסק בבישל לא יאונה לצדיק כל אובן. מכיוון שהרבי מביא את הפוסוק הזה הפעם בעניין של השתדלוס, אז כדאי להרחיב כאן לא יאונה לצדיק כל אובן, להתבונן איך חז"ל הקדושים, גם במדרשים וגם בגמורס, איך מתייחסים בצורה כל כך מכובדת על הפסוק לא יאונה לצדיק כל אובן. זה לא סתם פסוק. אם מן השמיים משגיחים על צדיקים שלא יהיה להם מכשול ותקלה, אז צריכים להתבונן איך חז"ל מתייחסים לזה. מה אנחנו רוצים להגיע? הרי מה לומדים עכשיו כאן? שער הביטוח. רוצים להתחזק, לבטוח בשם. כולם יודעים שאם מתחזקים בביטוח, הפירוש שלפני זה מאמינים. מקודם הולך א', אמונה, אחר כך בייז הביטוח. אם אתה מאמין בו, אם אתם מאמינים שבשם יתברך נמצאים כל שבעת התנאים של תחילת פרק ג', שהוא כל יכול והוא מרחם עליי, והוא רק יודע מה שטוב בשבילי, כל התנאים, כשמאמינים בו, בוטחים בו. אז אם מאמינים בשם, אז בא חבקוק הנביא, והוא מחזק את כל יהודי ויהודי באשר הוא שום עם הדרגה שלו, וצדיק באמונו שיחיה, כך כתוב בחבקוק. אדם שהוא מתחזק באמונה, הוא כבר עושה פעולה מסוימת, פעולה טובה, בגלל שהוא מאמין בשם, או שהוא נמנע לעשות איזה דבר אחר, והוא לא עושה את זה בגלל האמונה. הרי אמונה זה גורם לעשות כל מיני פעולות, וזה גם מונע מלעשות פעולות של כל מיני דברים, בגלל שהוא מאמין. זאת אומרת, עכשיו הוא יתחזק במשהו בגלל האמונה. אז יש לו כבר תואר וצדיק באמונו שיחיה. קוראים לו מן השמיים, מכריזים עליו שנוסף עכשיו יהודי, אפילו בתוף שימפי, יתחזק משהו באמונה. עוד יהודי קיבל תואר צדיק באמונו שיחיה. רוצים כאן לחבר את אותו צדיק, לא יאונה לצדיק כל אובן. יהודי שמתחזק באמונה, עוד ועוד, עוד גרם, ועוד פעם, ועוד פעם, אז הוא מקבל באותו משקל גם כן את התואר מלמעלה, עשיית דשמיה של שלמה המלך, שאומר לא יאונה לצדיק כל אובן, שמסייעים לו מן השמיים, ומשגיחים מן השמיים שלא יהיה תקלה ומכשול. התחזקת באמונה, צדיק באמונה סוי, לא יאונה לצדיק כל אובן. כמה פעמים במדרושים ובחז"ל מוצאים איך שלומדים את הפוסק לא יאונה לצדיק כל אובן, אז לפעמים רואים שהקדוש ברוך הוא בעצמו קורא על בנים שלו
לא יאונה לצדיק או לבין הפוסק הזה, ולפעמים רואים שצדיקים אחד על השני, הוא רואה שהחבר, שהמוירה השני, ניצול ממכשול, אז הוא קורא עליו, על החבר, לא יאונה לצדיק או לבין. ומוצאים גם כן שצדיק קורא על עצמו את הפסוק הזה, אף אחד לא אומר לו את זה. הוא מרגיש שמחה שהציל אותו מן השמיים, ממכשול, שלא יהיה לו דבר איסור, אז הוא מכריז על עצמו, לא יאונה לצדיק או לבין. נראה איך שחזל מתייחסים לזה. פעם הראשונה שמוצאים את זה בחזל, זה בפרשס לך לך, בניסיון של אבום אבינו, במדרש תנחומה. כתוב בפרשס לך לך בתחילת בראשית, ויהי רוב באורץ. אומר המדרש תנחומה, מה כתוב לפני זה? ויאמר השם אל אברום, יסבורך שמוי של הקדוש ברוך הוא, הוא מברך את השם של הקדוש ברוך הוא, שהוא מנסה את הצדיק כדי להודיע המעשים הטובים שלו בעולם. הגיע רעב בעולם, אומר המדרש, אמרו רביסינו שלא היה רעב כזה כמותו בעולם, כמו הרעב שהיה אז בימי אברום וסורו. אומר אברום לסורו, השם לא רוצה שנמות כאן מרעב, אז צריכים לעזוב את המקום, מצרים קרוב לארץ ישראל, ושם יש הרבה לאכול. באותה שעה הלכו שניהם אברום וסורו, ומכיוון שהגיעו ועמדו על היאור, כשנכנסו למצרים, אברום אבינו רואה בנהר שאשתו סורו, היא עומדת ליד הנהר, אז על ידי הנהר הוא רואה כמו ראי, שהשמש זורחת. וואו, אומר המדרש, מכאן אתה לומד שלא היה יודע אותה קודם לכן. הוא לא ידע לפני זה שאשתו סורו, יש לה כזה פנים שאפשר לראות על ידי זה במים, זה כמו החמה זורחת. אז אומר, כאן במצרים זה סכנה. על מצרים כתוב ביחזקאל חוף ג' בשר חמוירים בסורום. מסוכן! אנשים הולכים על שתיים אבל הם נוהגים כמו חיות. אז מה הוא עשה אברום? אני שם אותך את סורו בתיבה, נועל את התיבה, כי הוא מפחד, הוא עושה את ההשתדלות. כיוון שעשו כך, בא לעבור, רוצה לעבור את המכס, לכנס בגבול של מצרים. אלו שלוקחים מכס באו שם, אומרים לאברום, מה אתה טוען בתוך התיבה? אומר להם, שעורים. אמרו לו, מה? זה חיטים. המכס, המיסים של חיטים, זה יותר מהשעורים. אז הם דורשים יותר כסף. אמר להם אברום, בסדר, הוא היה העשיר הכי גדול בעולם. קחו מכס של חיטים, אתם רוצים יותר, קחו עוד כמה אלפי דולרים. אמרו לו, אם כל כך מהר אתה מסכים, אולי זה פלפלין, שזה הרבה יותר יקר? אמר להם, בסדר, קחו כמה עוד כמה אלפים, מכס של פלפלין. הם רואים שהוא מיד מסכים, הם היו סוחרים. אמרו לו, יש שם מלא זהובים. זהובים זה כבר לא חיטה וסעירה ופלפלין. נו, אין ברירה, הם פתחו את התיבה, ופתאום רואים שם אישה, זורחת כמו השמש. אמרו לו המצרים, אין דרך זו להשתמש בעדיות. אתה אדם פשוט, באישה כזאת שהיא זורחת כמו החמה, אתה משתמש איתה? הביאו את סורו אמנו לפרוי, ויהללו או ישראל פרוי. אמרו את ההלל על סורו, שיבחו את סורו של פרוי, שהמלך ייהנה מזה. כיוון שאברום אבינו ראה מה שקורה, לוקחים לו את אשתו, הצדיקס, יסחיל בויכה, אברום אבינו מתחיל לבכות ומתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, ואומר, ריבונו של עולם, זו הוא ביטחוני, הנה הביטחון שבטחתי בך, אני בוטח בך, בשל מה הגעתי כאן? כי אני בוטח בך שאתה שומר ומציל אותי מכל המרים בישין, מכל הרע. אמרת לי ללכת, זה אני הולך, אני שומע בקולך.
עכשיו אני משתמש עם הביטוחן, ואומר, עשה למען רחמך וחסודך, תרחם ותתנני מאוצר מתן חינם שלך על ידי החסד, ואל תביישני מסברי, שהביטחון שלי שלא יתבייש, שאני לא יהיה לי בושות מהביטחון, אם אני בטח בך, לא יכול להיות שיצא מכשול, שלא יהיה לי בושות מזה. סורו אמנו גם לא שוקטת, וגם לא שקט אצלה. והיא צובחת ואומרת, ריבונו של עולם, אני לא הייתי יודעת כלום. אני לא יודעת מה שקורה. בעלי אמר לי, שאמרת לו, לך לכו. אני האמנתי לדבריך, ואני שומעת בכל בעלי. עכשיו נשארתי יחידה מאבא שלי, מאמא ומבעלי. יבוא הרשע הזה פרוי והוא יתעולל בי? אז היא מתפללת גם כן מכל הלב, עשה למען שמחו הגודל ולמען ביטחוני בדבריך. רואים מכאן שאברהם וסורו, שני הצדיקים הראשונים האלו, מוסי הגיעו למעשה למעשה אבויסאי, לקחו את הביטחון, משתמשים עם זה להינצל מהצרה הגדולה בחייהם, ומבקשים מהקדוש ברוך הוא שיעזור לנו בזכות הביטחון שאני בוטח בך. ככה, אתם בוטחים בי? אומר לי הקדוש ברוך הוא, אומר לסורו, חייך, אין דבר רע נוגע בך ובבעלך. לא יש כאן שום נזק. לא ששבוי, הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר לסורו, כי היא דיברה השנייה, וזה גם כן על אברהם אבינו, והדוד דכסיב לא יאונה לצדיק כל אובן. הנה הפסוק שלנו שלומדנו עכשיו את זה בשער הביטוחן, שהשם שומר את הצדיק שלא יהיה לו שום מכשול ותקלה ונזקים. אז מה הולך הלאה? המדרש ממשיך שם שוב עם הפסוק, על דבר סוראי, באוי סושו, יורד מלאך מן השמיים ושרבית בידו, כשיורד מלאך עם מקל, עם שרבית מיוחד שזה מן השמיים, זה לא המקל שלנו כאן למטה. הגיע המלאך, ופרוי רק ניגש קרוב לסורו, המלאך כבר נותן לו מכות. כתוב במדרש שהוא התייעץ עם סורו על כל מכה ומכה. הוא שואל אותה, על דבר סוראי, על דבר סוראי הפירוש, שהיא אומרת והוא נותן מכות. לא רק פרוי קיבל מכות, אפילו השרים שלו, כל בני ביתו קיבלו את המכות, ולא עשתה מכות, והנגע השם אספרוי נגויים גדולים. אתם פחדתם שיהיה נגויים עליכם? חס ושולם, שום נגע ופגע רע לא יהיה באבון בסורא. הנגויים יקבלו הם, אומר המדרש, גיוולדיק, מכל הנגויים שבאו ושעתידים לבוא על בני אדם בעולם, באו עליו וכל בני בית. עד היום שכל המכות שהגיעו על אנשים ושיהיה עתיד לבוא על בני אדם, מאז הסיפור של פרוי, על מכות כאלו הם קיבלו, לא רק הוא והסבייסוי, אפילו העבדים שלו, והכותל, הקיר, והעמודים היפים שבבני, בארמון של פרוי, והכלים המכובדים והיקרים, נשברו וקיבלו מכות. הכל מה? לקיים מה שנאמר, לא יאונה לצדיק כל אובן. הפסוק שלנו שלומדים כאן עכשיו, וואה. השם רוצה לקיים, נכון ששלמה המלך עוד לא היה עם הספר משלי, אבל כל התורה כבר היה שם למעלה לפני בריאת העולם. אז השם כבר ידע מהפוסק, הוא רוצה לקיים את הפוסק, לא יאונה לצדיק כל אובן שעתיד להאמר על ידי שלמה המלך. השם שומר את הצדיק שלא יגיע להם נזקים, וזהו פעם הראשונה שמוצאים את זה במדרושים על אברהם וסורו. פעם השנייה שמוצאים זה במדרש רבה פרשס נוסוי בפרק י"ב סעיף ג', אז כתוב שם, והיה ביום קלו ישמואל שלפני, כשמקימים את המשכון, אז לפני כל הקורבנות של הניסים,
אז מוישה רבינו עולה למורים, ואז הוא אמר את כל פרק צדיק א', יושב בספר העליון כתוב שמוישה רבינו אמר כל 11 פרוקים מתפילה למוישה עד מזמור לסוידו. אז מוישה אמר יושב בספר העליון, הקדוש ברוך הוא, שהוא יושב בסיסרוי של אוילום, הוא רואה את הכל, הריבון שלום רואה את הכל, אומר מוישה רבינו, ואינו נראה. אז יושב בספר העליון, הפרק הזה, אז אומר מוישה רבינו אז, שהקדוש ברוך הוא רוצה ללון בצילנו, אומר המדרש, שמוישה רבינו מתחיל הפוסק השני, אוי מר לשם מחסי, הוא בטח על השם, על מה זה מדובר? אומר המדרש רב, שיר זה של פגועים, זה נקרא שיר של פגעים שמציל מן הנזקים, אומר מוישה, בשושוי אוי ללהר, שוי מסיורי מן המזיקים, מוישה רבינו מפחד, זה לא סתם שהוא מסתובב כאן בין אנשים, רואה מזיקים, מלאכי חבולה, מגיע שם למעלה, עולה להר, פחד פחודים, אז מה הוא עושה? הוא לא בורח, אלא רוצה להתגונן, איך ניצולים מן המזיקים, אומרים את הפרק הזה, זה כבר מושרש בזה יסודות, להינצל מן המזיקים, אוי מר להשם מחסי, מי מגן בעדי, מאיפה יוכל להינצל מכל המזיקים ומלאכי חבולה, אוי מר להשם מחסי, הוא בוטח בשם, אלוהיקאי אבטח בוי, בשמו אני מבריח את המזיקים ואת מלאכי החבולה, כי הוא יציל חו, אומר לו הקדש ברוך למוישה, ככה, בי בטחת, יש לך פחד, ובמקום לצחוק, אוי, הצילו, מה קורה כאן? אוי, תתפסו אותו. לא, לא. אוי, מה לשם מפסי, מיד הוא מפעיל את כוחות הביטחון. בטח צריכים להשתמש עם הביטחון, אבל איזה ביטחון? ביטחון בשם. אוי, מה לשם מפסי, אלוהיקאי, אבטח בוי. כי הוא יציל לך, הקדוש ברוך אומר, אם אתה משתמש עם הביטחון עליי, אני עומד לך, כי הוא יציל לך, אני אציל אותך מכל המרינבישים, והמדרש מפרש שם כל הפרק, יושב בסיסר בטוב טעם בודס, ובאמצע שם ב-60 המילים, שזה נגד 60 גיבורים סובב לו, אומר מוישה רבינו, כי אתו השם מחסי, יש כבר כוחות כאן לכל כלל ישראל, אומר רב חנינה, אומרו ישראל לקדוש ברוך הוא, אתונו ישיינס התוירו בתחתוינים אצלנו, את התוירו נתת כאן למטה, בואי למזה, והשרוע ששכינה זה שם למעלה. אז זה קושיה, זה לא ששאלה, מדוע אליון שמתו מעינךו, שם למעלה זה השרוע ששכינה, והתוירו זה כאן למטה, תן לנו הערת פנים גם למטה כאן, איפה השרוע ששכינה בואי למזה. עונה הקדש ברוך הוא, לא יישאו נהילך הרואו. אשרו הששכינה יהיה גם כן כאן למטה. מי שלומד תוירו ומקיים את התוירו ובוטח בשם, אין שום מזיק שיכול להזיק לו. זה הפשט, לא יישאו נהילך הרואו, והמדרש מחבר את זה ביחד עם הפסוק שלנו, לא יאונה לצדיק כל אובן. זה הולך ביחד. לא יסעוני לך רואו, אל תפחד מהמזיקים, כי לא יאון אל הצדיק כל אובן, לא יהיה שום תקלות ומכשול, מי שמתחזק ומתנהג לפי התורה, שמקבל תואר צדיק. וזה פעם השנייה שרואים את זה במדרושים. אחר כך מגיע הגימורה, כמה פעמים זה מופיע בגימורה, שהמוירי אחד אומר על השני, את הפוסוק הזה של לא יאונה לצדיק כל אובן. מספרת הגימורה במסכת חולין, דף נונטס עומד א', היה מעשה בצבי צעיר שהביאו את זה לרב, והיה שם הרגליים האחוריות של הצבי, היה חתך, נחתכו. רב רוצה לראות אם זה אשר או לא, בדק את זה בצומת אגידין, והכשיר את הצבי. אם זה כשר, אז רב כבר רצה לאכול, הכינו אוכל, לקחת בשר צבי, ולשים את זה בתנור, בצליה,
קצת ולאכול. שמואל היה יחד עם רב כל הזמן. אומר שמואל לרב, אתה לא חושש שנחש שם ארס בתוך הצבי הזה? הרי יש כאן חתך בבשר. ובמשנה למדנו מקודם, בנונחס ומדבייס, אומרת המשנה, שיש לפעמים שמצד רייף אין בזה בעיה. כתוב במשנה, אכלה שם המובס, אם בלחי הבאמה, אכלה שם שהוא שם מובת לאדם, והבלחי אכל את זה, או שהקישו נוחוש, אומרת המשנה, אם נחש נתן נשיכה ושם ארס בתוך הבאמה, מותרת משום טריפה, ואסורה משום סכנת נפשות. מצד ההכשר זה בסדר, אין שום בעיה בזה. מצד דין טריפה זה בסדר, אבל היא מסוכנת. אסור לאכול את הבשר מפני סכנת נפשות. נו, אז שואל שמואל הרב, החטח הזה יכול להיות שנחש שם כאן הרס וזה סכנת נפשות? אומר רב לשמואל, מה התקנה? איך אפשר לדעת באמת? אומר שמואל, יש פתרון. נניח את זה, את הבשר, בתוך תנור, נדליק את התנור, ונוכל לדעת על ידי הבדיקה, וכך עשו. הניחו בשר צבי בתוך התנור, איפה שהיה שם החתך של הרגליים האחוריות, והבשר התפרק, נפל חתיכות חתיכות בשר, בגלל הארס שהיה שם מנחש. וואה, איזה חידוש. אז שמואל, מרוב, הוא היה כזה ענב, ומיד עם חיוך הוא אמר לרב, הנה יתקיים עליך הפסוק שלמדנו כאן, לא יעונה לצדיק כל אובן. מן השמיים השגיחו וזימנו אותי לכאן שהוא ימנע מרב לאכול את הבשר, אמנם זה לא טריפה, אבל סכנת נפשות, חס ושלום, אם רב היה אוכל את זה. אז שמואל אומר על רב, הנה התקיים בך הכתוב הזה, שמשגיחים על השמיים, שלא יהיה שום תקלה. רב לא נשאר לשתוק, הוא גם כן אומר פסוק נעים על שמואל, קורא רב עלי, רב אומר עליו, עליך אפשר לומר, כל רוז לא אונס לוח, כל הסודות לא נעלמים ממך. זה כתוב פעם אחת בתנך, בדניאל פרק ד', כשנבוכדנצר קרא לדניאל, והחלום השני הוא אמר לו את החלום, אבל הוא רצה את הפתרון. בהתחלה זה היה שהוא רצה שיגידו לו גם את החלום וגם הפתרון, אבל בפרק ד' כבר כתוב שהוא קורא לו רב החרטומים, ואומר לו שבח שיש לך רוח אלוקים קדוש בך, וכל רוז לא יאונס לך, לא נעלמים לך שום סודות. היום ברוך השם אח שרי דורי, כל פעם כשיש מודעות גדולות על אנשים גדולים, כותבים שם תואר, כל רוז לא יאונס לי. כשרוצים להגיד על מישהו שידע הרבה ללמוד, אומרים כל הסודות הוא ידע. אבל בתנך זה כתוב רק על דניאל, שנבוכדנצר אמר את זה עליו, וכאן רב אומר את זה על שמואל. תראה איזה יופי, אתה יודע, סודות זה חוכמות, אז הוא אומר את זה על שמואל, ושמואל אומר עליו, לא יאונה לצדיק כל אובן. פעם השנייה שרואים את זה, במסכת יבומס, קוף חוף א' עומד א', גם סיפור, אדם אחד טבע במים, במקום שזה נקרא, אגמה דסומקי, זה שם מקום של אגם כזה, שבדרך כלל אין שם זרימת מים כמו נחל שזה נוסע. אז מה העניין? במשנה לפני זה כתוב סיפור שלם, שאם חלילה אדם שהוא נשוי נופל למים, ולא רואים אותו, העדים לא רואים שום סימן, ראו רק שנפלו, שיהודי נפל, ולא רואים שום רמז, שום סימן, מחכים ומחכים ומשערים שיש כבר מספיק זמן, שאי אפשר במציאות לחיות כל כך הרבה זמן במים, אז מה עושים? האם אשתו מותרת להתחתן, אם היא נקראת אלמנה, או שכל זמן שלא רואים אותו,
אז אולי היא עדיין אשת איש, ויש חשש שהאיש יצא ממקום אחר מהמים, אולי הוא חי וקיים. אז מה עושים? אז תלוי אם זה נקרא מים שיש להם סוף, או מים שאין להם סוף. יש להם סוף הפירוש שזה מוגדר כאן המים. הנה כל הצדדים של כל המים, וזה לא נוסע הלאה, אז והעד יכול לראות את כל המים בבת אחת, אז משערים שאם כבר עובר כזה זמן ארוך, והוא לא יוצא, אין שום סימן, אז הוא כבר נטבע במים. אז היה מקום שזה נקרא אגמד סמקה, וזה אגם כזה שזה לא נחל שזה זורם, ואדם טבע שם. רב שילה התיר לאשתו להתחתן. יש חזקה שהוא מת כבר. העדים לא ראו שום רמז אחר כך, כנראה הוא עמוק במים. רב שמע את זה. אומר רב לשמואל, צריכים לשים אותו בנידוי, את רב שילה. הוא נתן פסק שלא כהלכה. לפני שהוא שם את זה, הוא רוצה לשים אותו בנידוי, אומר שמואל רב, בוא נברר לפני זה. אם ישלוח הרב שילה, סתם הוא יגיד דברים כאלו, מה הוא מתכוון להגיד נגד הלוכה, נגד גזירת חכמים, בוא נשלח לבר לו. נו, בזמנים של אז, אז כל דבר שרצו לדעת, צריכים לשלוח שליח. אז יש כאן שלוש שאלות שצריכים לשאול, כל פעם שלחו והוא ענה. שאלה ראשונה, כאן צריכים ללמוד איך שואלים, לא צועקים, מבררים בנחת, על ידי חוכמה מיוחדת. כתוב כאן ששלחו לרב שילה ושאלו סתם שאלה. הרי רב צריך לענות תשובות. אדם שיותר מתחוכם, שאלים את השאלה. נו, שאלו אותו, איך הדין, אם יהודי נשוי נפל במים שאין להם סוף. בסדר, כל זה מוגדר כאן המים. אשתו אסורה או מותרת? אין להם סוף, אין להם סוף הפירוש, זה כמו ים. כאן רואים רק את המים שהוא נכנס, אבל זה נוסע כל כך למרחקים, שאין להם סוף. יכול להיות שבפנים יש גל כזה, שלקחו את האיש, הוציאו אותו במקום אחר לגמרי, ויכול להיות שהוא חי, שאלו אותו שאלה פשוטה, מה המצב עם אשתו, אסורה או מותרת? היא עדיין נקרא אשת איש, או שהיא כבר אולי אלמנה? אז הוא ענה תשובה, בטח, אשתו אסורה. שאלה שנייה, שלחו. ואיך הדין מתקרבים כבר יותר לפרט? מה אם מישהו נטבע במקום שזה נקרא אגמד סומקי? האגם הזה של המקום של סומקי, האם זה נקרא מים שיש להם סוף, שזה מוגדר סגור, או מים שאין להם סוף? יכול להיות שהוא יצא משם במקום אחר? הוא עונה תשובה. האגם הזה נקרא מים שאין להם סוף. כמו ים. שאלו את השאלה השלישית, אז למה, מדוע פסקת שהאיש שנפל שם מותר לאשתו להתחתן? הרגע אמרת שזה נקרא מים שאין להם סוף. ענה רב שילה, טעיתי. טעיתי בהוראה. אבל לא על עצם הדבר על הוראה שהוא הלך נגד גזיר החכמים, אלא הוא סבר שהאגם הזה נקרא מים שעומדים על המקום בלי לזוז, כמו מקווה. זה לא מים שנוסע מכאן לשם. במילא, אז אין חשש שהאדם יצא ממקום אחר, ואם העדים ראו שהאגם הזה שהוא לא יוצא, אז בזה הוא טעה, הוא חשש שזה מים שיש להם סוף. אם כך, אומרת הגמרא, ולא היא. כאן הוא מודה שאין הדבר כך, כי יש גלים, נודע לו שיש גלים בתוך המים, בתוך האגם הזה, ויכול להיות שהם לקחו את הבן אדם, זרקו אותו למקום רחוק, מחוץ לגבול, מאלו שרואים שם, והראייה כבר לא יכול להסתכל כל כך רחוק, ויכול להיות שהוא יוצא ממקום אחר של המים, חי וקיים, במילא, אז אשתו היא אשת איש, בסדר? אז הוא לא ידע איך התוכן של המים. וכך הביאו את התשובה לרב ושמואל. אז כמובן שהם נמנעו מלנדות אותו. הכל היה בסדר, הכל על מקומו, הגיע בשלום. שמואל ראה הדבר הזה, אז הוא אמר על רב,
עליך הפסוק אומר, לא יאונה לצדיק כל אובן. מן השמיים הצילו אותך ושמרו שלא תבוא תקלה על ידי רב לנדות חס ושלום את רב שילו. רב גם כן אומר משהו על שמואל. יש פסוק עליך גם כן, פרק אחד לפני זה במשלי, בפרק י' א', ושוו ברויב יועץ. התשועה שלי שניצלתי ממכשול זה בזכות שנטלתי עיצה משמואל לפני ששמתי בנידוי את רב שילו. כך אומר כאן רשי, יאונה לצדיק כל אובן שלו, בוא עשות הכל זו ליודו של רב לנדות את רב שילה, שוהה ברוב יועץ, תשועתי מן המכשול על ידי שנטלתי עיצה משמואל. לומדים מכאן הזהירות מחזל, איך כל דבר, ועל כל דבר יש להם פסוק גם כן. הנה ראינו כבר פעם שנייה ששמואל אומר על רב, לא יאונה לצדיק כל אובן. הפעם השלישי זה גם כן במסכת האחרונה בשס, דף סם אחרי יום את א', אז יש שם השם מין יום מין, עם מם, פעמיים מם, פעמיים נון, פעמיים יוד. מין יום מין הלך לדרכו למקום של שמואל, והוא רצה על איזה דבר מסוים להקל על דין כזה שרב החמיר. הוא רצה לגלות את זה במקום של שמואל, לפרסם את זה. הוא פשוט, הוא לא הבין בדבר ששמואל, שרב החמיר, אז הוא יכול לתת מכשול, אז באמצע הדרך היה צריך לישון, והוא נשאר לשכב שם באמצע הדרך, והוא נשאר לישון. זהו זה, כבר לא יכול להגיד בבוקר מועדי אני. שמואל שמע שהאיש הזה מן יום מן רצה להקל על דבר שרב מחמיר, אז אמר על רב, הפסוק לא יאונה לצדיק כל אובן. כאן לא, כבר לא כתוב שרב גם כן אמר משהו על שמואל, כי שמואל לא היה מעורב כאן. זה לא כמו פעמים הקודמים. אבל שמואל כן אמר על רב, הנה עוד פעם אחד בשס, ששומרים על רב, מן השמיים השגיחו על רב, שלא יהיה מכשול על ידו, שלא יהיה הזדמנות למיניומין להורות שלא כדין, על פי מה שהוא לא הבין מספיק בדברי רב. והפעם הרביעי בשס שזה כתוב הפסוק הזה, זה במסכת אבות דזורא דף למטס עומד א', שם יש גם כן סיפור, ארבע סיפורים של דגים טהורים וטמאים. הסיפור האחרון, הרביעי, כתוב, רבי בר בר חונה הזדמן פעם למקום שזה נקרא אגרא דאגמא, והבילו לו לאכול מין דג טהור. הוא כבר הולך לאכול מזה, רבי בר בר חונה שומע אחד קורא לדג הזה בוטה. הוא שמע ליד האוזניים שלו הגיעה שמועה שמשתמשים עם השם בוטי. בוטי זה דג טמא. רבי בר בר חונה כל כך נזהר שהוא אמר לעצמו, מכיוון שכבר קוראים כאן את המילה בוטה, אני שומע שאומרים על הדג הזה ששם של דג טמא, כנראה מן השמיים רוצים להזהיר אותי. זה שפה שמדברים מן השמיים, שמתייחסים למה ששומעים. אז כנראה יש כאן איזה משהו לא טוב. אבל בכל זאת, הוא יודע שהדג הזה שהוא אמור לאכול זה דג טהור. אבל כרגע עוצרים. עד שנברר. למה? כי אחד השכנים מתבטא על זה שיש כאן איזה דבר טמא. לא אכל מזה. בבוקר, לאור היום, אז רבי בבחונה לוקח את הדג הזה שכיבדו אותו לאכול, והוא בדק והוא מצא, נכון שהדג שהוא קיבל זה דג טהור, אבל היה שם מעורב דבר טמא. הוא כל כך היה שמח ומרוגש שהציל אותו מן השמיים, לא להיכשל חס ושלום בדבר טמא, אז הוא כבר קרא על עצמו. כאן מוצאים שהמוירה קורא על עצמו את הפסוק, הוא יתיר לעצמו להגיד את הפסוק לא יאונה לצדיק כל אובן, שהשם יתברך מגן על הצדיקים שלעבור עבירות אפילו בשוגג. התספסו ראש בחולין דפי
אומר שכל אובן זה בגימטריה אוכל תמה. כל אובן זה 107. כל כף למד זה 50. אובן נון זה שוב 50 זה כמאה. א' ווב זה 7. 107. ואוכל תמה זה אותו דבר. תמה זה 50. אוכל זה גם כן כל עם א' ווב 107. אז רוצים לרמז כאן שלא יעון אל הצדיק כל אובן מן השמיים משגיחים, שלא יהיה שום מכשול ותקלה, שצדיק יקשל חס ושלום באוכל תמה. אז כאן רואים שרבי ברוך הוא קרא על עצמו את הפסוק הזה. הנה ברוך השם למדנו בהרחבה את העניין הזה של יעון אל הצדיק כל אובן, כמו שאמרנו בתחילת השיעור, בענייננו, ברוך השם יהודים מתחזקים יום ויום בעניונים של אמונה וביטחון, עוד קצת ועוד קצת, אי אפשר להגיע ביום אחד להיות בעל דרגה גבוהה, אף אחד לא חושב שהוא יכול להגיע שם למעלה, ואף אחד לא חושב שהוא יהיה בדרגה של אברהם וסורה ומוישה רבינו, אבל לא דורשים מאיתנו היום בתוך שימפי להתחזק כמו הביטחון שמוישה רבינו כשלה למורים, אוי מלה שמחסי ואברהם וסורה. דורשים מאיתנו, לפי הניסיונות שיש בשטוף שין פי, אז ברוך השם שיש קו השגוח הפרוטיס, ומתחזקים עוד ועוד, וכל פעם כשמתחזקים, אז חבר קוקנובי אומר לכל יהודי, וצדיק באמונו שיחיה, על כל טיפה של אמונה, על כל כמה דקות שמשקיעים, עוד קצת באמונה ועוד בביטוח, אז מקבלים יותר תואר של צדיק, כי זה מרובה מדתויבו, אם חס ושלום, יהודי נופל והוא קורא או שהוא שומע דברים שזה נגד האמונה, אז יש כבר עכשיו הרס במוח שלו, בגוף שלו, בנשמה שלו, של דברים שזה נגד האמונה. אז מרו במידתויבו, כשמתחזקים באמונה ושומעים וקוראים עניון האמונה והשגוח הפרוטיס, אז עכשיו נוסף כאן בכלל ישראל בעולם עוד צדיק באמונו שיחיה. אז מחברים את שני הפסוקים האלו ביחד, וכל פעם כשיהודי מתחזק באמונה, צדיק באמונו שיחיה, אז הוא מקבל גם כן תואר משלם המלך, לא יעונה לצדיק כל אובן, כמו שמתברר שהפסוק הזה זה עוד מתחילה, אז בריאה שאוילום, שאברהם אבינו וסורו, הם כבר קיבלו את התואר הזה מן השמיים, איך כתוב קודם המדרש, הכל כדי לקיים את הפסוק הזה, רואים שהשם מתברך שומר על כל אחד שמתחזק באמונה, צדיק, שלא יעונה לצדיק כל אובן, השם מציל אותו מפגועים וממרין בישים. הנה אנחנו עומדים כבר ברוך השם בשבת, בשבוע של פרשס בשלח, כלל ישראל נוהגים הרבה אנשים, לבבות יהודים שאומרים השבוע פרשס המון. אז יש כאלו שחושבים שזה סגולה רק מהרב הקודש מנחם מנדל ברבי יוסף וליבה מרימנוב, שרק פעם אחת בשנה יום שלישי להגיד את זה. לא, לא. בשולחן ערוך כבר כתוב הרבה לפני זה, שאומרים את זה הרבה יותר. מיד בתחילת שולחן ערוך הרחיים, סימן א', סעיף א', כתוב, אומר המחבר, תויב לא אמר, פרשס או הקדו ופרשס אמן. כדאי להגיד, זה דבר טוב לומר, פרשס אמן. אז מה זה העניין הזה של להגיד פרשס אמן? למה לא פרשס בולוג ופרשס נויח ועוד דברים? אומר המשנה ברורה סעיף קוטין י' ג', אפשר לומר פרשת המן גם כן בשבס, אבל אומר החפץ חיים ואין די באמירה להגיד את זה כמו שאומרים סתם סיפור לקרוא את זה ולהגיד מהר, העיקר לומר ומחכים אחר כך למזומנים בוי ביום או מחר בבוקר לגמור עם כל החובות ושיזרום אלפי דולרים, לא לא לא, לא ככה זה עובד. אומר החפץ חיים בסעיף קוט ניוט גימל, אלו אלו, שיזבוינן מה שהוא אומר ויקיר נפלו בויס השם. צריכים להתבונן, אומר לנו הרב החפץ חיים, צריכים להתבונן מה שאומרים, על ידי זה להכיר נפלו איס הבוירה, וטעם להמיר אף כל זה. מה זה העניין לומר את זה? אומר המשנה ברורה, פרשת המן, אתה רוצה לדעת למה? כדי שיאמין שכל מזוינוי סוף בוין בהשגוח הפרוטיס.
זה מעורר אותנו, כשמתבוננים מה שכתוב במן, אז זה מחזק את האמונה שכל הפרנסה, כל המזונות, באים לכל אחד אישית בהשגחה פרטית, כמו שכתוב בתורה בפרשת השבוע, ולא יעדיף המרבה, מי שלקח יותר, אז הוא לא קיבל יותר, והממעיט לא יחסיר, מי שלקח פחות, יום על הגולגולס, לא יעמל לו מעט, הוי רואי סמר המשל בורא, שאין ריבוי ההשתדלות מועיל מאומו. לא לחשוב בהקצס היצר, שזה שעובדים 25 שעות ביממה, והוא ירבה בהשתדלות, זה יגרום שיהיה לו יותר כסף מהתקציב. ראש השונו, איקו סייבון, שזה התקציב שלו. אז יש לו פטנט, יש לו איזה רעיון. הוא יכריח את הביזנס של מעלו, הוא יעשה פעולות כאלו שלא יהיה ברירה מלמעלה, ויהיו חייבים לתת לו יותר מהתקציב שלו. איזה פטנט, איזה מוצר יש לו, הוא יעבוד יותר, הוא ירבה בהשתדלות. מגיע חפץ חיים ואומר, לא, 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 הוא צוחק ממך, מה אתה עושה? מי אמר לך שעל ידי ריבוי ההשתדלות יהיה יותר, יותר מזוינויס? להוי רויס אומר המשנה בורא, שאין ריבוי ההשתדלות מועיל מאומו, עם השתדלות, עשית את שלך, תרבה בהשתדלות של תהילים, תפילות, אמונה, ביטוחון, מצווס, זה ההשתדלות האמיתית שזה כן מביא ישועה, כי על ידי האמונה זה המשוכה, ואז מושכים מלמעלה, עוד השפור היסטוריבויס, ואיסה בירושלמי, אומר המשנה בורא, וברוכס כלו עימר פרשס המון, מובטח לו שלא יסמעתו מזוינו יסוב. מקבל אב תוכם מחזל הקדושים שלא יתמעתו המזונות שלו. אבל מה זה אומר? רואים בפרשת המון, אמירה שעכשיו הוא אמר, שאין די באמירה, אלא הוא אומר יחד עם ההתבוננות, הוא מכיר נפלויס השם, אז מושפע במזוינו יס ברווח ובשפע. אי ואי רצו, אי מלפנבין שבשמיים, שהשם יעזור באמת, שמכיוון שכל כלל ישראל מתחזקים בעוד אמונה, מדי יוי ויוי מוי, חסדי השם שמגיעים כל כך הרבה סיפורים, שיהודים מתעוררים לאמונה, אז יש יותר היום בעולם עניונים של אמונה, והשגוחי פרוטיס וביטוחן, אז יש תוספת של צדיק במונוס ואיחיה, אז באמת צריכים להתפלל ולקוות, שיהיה גם תוספת של לא יאון אל הצדיק כל אובן, שלא יהיה מכשול ותקלות, ומרין בישין וכל המזיקים במהלך החבולה יעופו לסויני ישראל, ועל כלל ישראל יהיה, הנה עליונו ולא ישן שמר ישראל, עזרי מאים השם יש שמיים ואורץ, וכל יהודי ויהודי שמתחזק בעוד אמונה ובעוד ביטוחן, יסבורך משמיו בשפע רב, בוא נחי מזויני רוויחי, הכל בשפע בשמחו רבו, אשתו בגולו ובזמן קורי ונאמר, אומן. השיעור מתוך קו השגחה פרטית. ניתן לשמוע שיעורים וסיפורי השגחה פרטית בקו השגחה פרטית. מספר הקו מישראל 02-30-11-300, 02-30-11-300, מארצות הברית 164-658-52-979, מאנגליה 03-30-39-00-48, מבלגיה 323-3-6-9-6-7-6-6.